שנסיים, עדכון מן ההפגנות בתל אביב, יותר ויותר אנשים יוצאים לרחובות. איתי בלומנטל, אתה נמצא באחת ההפגנות האלה. תעבירו את כל המדינה, לא משנה מה... כן, עטילה, אנחנו נמצאים בשדרות רוטשילד בתל אביב, סמוך להנהלות של הבנקים, יש פה הפגנה של העצמאים, ואולי לפני סיום, הדבר הכי חשוב שאנחנו יכולים להביא מפה, זה לשמוע את יפעת הדר, שלום יפעת, אם חד הורית, עצמאית. נכון. תספרי לי על עצמך שנייה. קוראים לי יפעת, ואני, כמו שאמרת, אני אם חד הורית לשלושה ילדים. אני מנהלת ארבעה עסקים בהצלחה רבה, אבל בזמן הסגר שלושה מתוכם לא יוצרו לי הכנסה בכלל. אני רוצה שמקבלי ההחלטות יראו אותי ולשמוע אותי, אפס הכנסה בכלל, לא הכניסו כסף. ואני כרגע במצב שאני שורדת, אני לא יודעת איך אני, איך התגלגל, מה יוליד יום, אוקיי? אני... לא משהו בכלל. אני לא מפחדת מהקורונה. אני מפחדת מהמצב הכלכלי. אין לי כסף לשלם משכנתה. אין לי כסף לקנות אוכל בסופר. אני שואלת מה יהיה. למי אני משלמת ביטוח לאומי? אלפי שקלים בחודש ביטוח לאומי. זה לא המדינה של האנשים. אז תורידו את הביטוח לאומי. תנו לי, אני אשלם ביטוח פרטי כמה ואיך שאני רוצה. ואז לפחות בזמן חירום זה מה שיעזור לי. אבל כרגע באמת אני נואשת, ידיי כבולות, אין לי פתרונות, אני רק זועקת את הקול שלי. המצב קשה, אפילו שאת הלכת ועבדת בסופר, נכון? כן, אני לא חיכיתי, לא ידעו מתי ייתנו מענקים, מתי ואיך, אז ב-15 למרץ. אני הלכתי לשמחתי ולמזלי, כי יש כאלה שגם את זה לא הצליחו. אני עובדת בסופר במחיר מינימום, אבל הייתי חייבת להביא כסף הביתה לילדים שלי. טוב, מה יהיה מפה? אני באמת לא יודעת, בגלל זה באתי היום. האמת שכשבאתי לפה לא ידעתי, כאילו אמרתי מה הקול שלי יעשה ולמה אני באה בכלל, אבל אמרתי חייבים לעשות משהו, חייבים לעשות מעשה, חייבים לעשות שינוי. אני רוצה באמת שמקבלי ההחלטות יקשיבו למישהי כמוני מהשטח שזועקת שאני רוצה לעבוד, אבל לא נותנים לי, סוגרים לי את כל המקומות האפשרויות עבודה. אז אני לא יכולה לעבוד, אין לי גם כסף לייצר. הבנק סגר בפניי את כל המסגרות האשראי. הם אומרים לי, תשיגי כסף. אז אני רוצה לעבוד, אבל מאיפה? אין לי. אין לי. תודה רבה. תודה לכם. טוב, אז אלה הקולות כאן. החיים עצמם, מסדרות רוטשילד בתל אביב. אולי זה יגיע למי שצריך למעלה. איתי, כמה אנשים יש שם? כן, אנחנו פה עם 200 עצמאים, יש פה את כל הארגונים, תני שולמן, אנשי ההיסעים, ענפי התרבות, ועוד עצמאים שמרגישים שהם קורסים תחת המצב הכלכלי, לא מצליחים להעביר את החודש, ואלה החיים עצמם. אומרים את זה כל הזמן מאחורה, כאן בהפגנה. זה אחרת כנראה. כן, תודה רבה, איתי בלומנטל.